שלום חבר'ה, אנחנו נעיר את אמילי. הנה אמילי. אמילי, wake up, wake up. נו מה? נו מאוחר, 9 בערב. wake up. נו מה? אני רוצה שתשחקי איתי. עוד מעט, נו 9 בערב, נויה, צריכה wake up, wake up. נויה, די, נו, אני צריכה לישון עכשיו. לא הצלחתי לישון מהנחירות שלך. לא מספיק. סליחה, אני נוחת? הנחירות של אבא. סליחה, אני מצטערת. מהנחירות של חברה שלך, נו, שישנה אצלנו. די, נו, נויה, לא אז מספיק. למה נתת לה לישון? לא מספיק, אני לא יכולה להירדם. אני צריכה שתתני לי להירדם. 9 בערב. מי משחק עכשיו? אני. אז תשחקי עם עצמך. כפרה, עם מי אני אשחק? עם רוח רפאים. נויה, די. בבקשה. אם נתוגע את השכל שלך, הוא היה אף אחורה. נויה, נו די. 9 בערב. מי משחק עכשיו? די. אני רוצה לישון. תני לי לישון. אוקיי, אני אלך לפארק לשחק בלעדיי. את רוצה לישון ואת אומרת את זה. אוקיי, ביי. אז אני עכשיו בזה. אז בואו נלך. איזה 9 בערב, על מה היא מדברת? Wherever you go, that's where nobody's promised tomorrow. So I'ma love you every night like it's a letter. למה היא מתכוונת ל9 בערב? איזה 9 בערב? אני כבר עובר עליה. איזה 9 בערב? איזה? נויה, נו מה? את נורמלית? נורמלית? די, נויה, נו מי משחק ב9 בערב? תני לי לישון, נו לא מספיק שחפרו לי. די, נויה, גם את צריכה לישון. בסוף מחר בבוקר את אומרי לי שלא הצלחת לישון. וזה בגלל שאת רצית לשחק. סליחה, אני יודעת. נויה, נו בבקשה, 9 בערב, צריך לישון עכשיו. מי משחק ב9 בערב? תשחקי עם עצמך, נו. תשחקי עם אמא שלך. איזה אמא? wake up, מילמיל, wake up. נויה, אני כבר wake up, בגללך. יאללה, נויה, קומי, תראה את זה. לא, נויה. תראה, אין מה רואה אפילו שיש בוקר.